בעל התניא פה יש לו אחד היסודות הגדולים שלו, וגם בעל שיח הקדוש פה אומר שכאן מדובר במלחמת היצר. לא רק מדובר פה במלחמה פיזית, אלא מלחמת היצר. וכל הדברים שווים, כמו שפה זה ככה שם. זאת אומרת, קודם כל, כי תצא למלחמה על אויביך, תדע לך שאתה על האויב שלך. שיש לאדם מוטיבציה חזקה, והוא יודע שאנחנו חזקים יותר מהאויב שלנו. ואנחנו ננצח, זה חצי ניצחון. וזהו, כי תצא למלחמה על אויביך. שאתה יודע שאתה מעל האויב שלך, תנצח. אבל אם אדם חושב שהוא מפחד מהאויב שלו, והוא אומר לעצמו, אומר לו, אתה יודע, יש להם ככה ויש להם ככה, והמצב קשה ולא פשוט, אתה מגדיל את האויב שלך בפחד שלך ממנו. אז אם כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אליך בידיך בשבט השביו. אם אתה רואה את המלחמה בצורה כזאת, השתעה לאויב שלך, אז באמת אתה תנצח במלחמה. אבל לעליו אחי, אם אתה מפחד וכדומה, זה חסרון גדול. ככה זה מלחמת היצר. יבוא לך בן אדם ויגיד לך, אתה יודע מה זה יצר הרע? איך קשה להתגבר עליו, וואו. לא פשוט המצב. אומר, בזה שאתה אומר את זה, כבר אתה הגדלת את היצר הרע עליך והעסק מחור. אלא, אדם צריך לדעת שהוא יותר חזק מהיצר הרע, והקדוש ברוך הוא עוזרו ויכול לו, ויצר הרע זה שום דבר. סך הכל אתה אומר לא לא, והלאה. אמרתי, עוזרו, אין בעיה, בטח שהשם עוזרו. הכל בחזל יש, כן, אנחנו, הכל כתוב, הכל נמצא, רק שלך יסתכל על הדברים. לכן, כי תצא למלחמה על אויביך, תדע לך שאתה על האויב שלך. בזה הניצחון, גם בגשמיות וגם ברוחניות. כאן, יש פה בעל שיר הקדוש, הוא מנתח את הדברים באריכות. אומר, יש כאן סתירה בתורה לכאורה. בפרשת בעלתך כתוב, כי תבוא מלחמה בארצכם, על הצר הצורר אתכם, והרעותם בחצצרות, ונזכרתם בפני השם אלוהיכם, ונושעתם מאויביכם, נכון? זאת אומרת, צריך הרבה ישועה. הרבה ישועה, חצצרות, והשם יזכור אותנו ולהיוושע. אבל, זה צד אחד, צד שני, הוא בא אומר לי, פה, צ'יק צ'ק, תצא מהמה לביך, ונתן השם אליך, איפה ישועה, איפה זיכרון, צ'יק צ'ק, מה קרה? אומר, יש הבדלים גדולים בין הדברים. הבדל אחד, כאן נאמר לשון יחיד, כי תצא למלחמה על אויביך, ושם כתוב לשון רבים, תבואו מלחמה בארצכם. כאן שיש אחדות, כאן שאין אחדות. כוח של האחדות הוא כוח גדול מאוד. ולכן, אפילו חיבור עצבים מפעים אנחנו, אפילו אצל אחיו היו עובדי עבודה זרה, היות שהיה ביניהם אחדות, היו מנצחים. מה שאין כן אצל דוד המלך, גם גמרא בסוף שבת, שהיה ביניהם מלשנים וכדומה, לא היה ביניהם אחדות, אפילו שהיה להם מחלוקות כאילו בדעת תורה, כן, אחדות, כל אחד טוען, כל אחד חשב אחרת מהתורה כמובן, אבל תכלס לא היה ביניהם אחדות, אז לכן צריך ישועה גדולה להיוושע. תראו שני אומר על שיר הקדוש, שכאן שמה נאמר, כי תבואו מלחמה בארצכם, וכאן נאמר, כי תצא למלחמה על אויביך. אומר, הניצחון הגדול ביותר זה, שאתה יוצא למלחמת פתע נגד האויב שלך. מקסימום אתה חוזר, זה כבר חצי ניצחון, מקסימום אתה חוזר לגבולות. זה ההבדל הגדול שהיה לנו במלחמת יום הכיפורים, למלחמת ששת הימים. ששת הימים אנחנו פתחנו במלחמה, ואז הניצחון, חצי ניצחון ביד שלך. יום כיפור, חיכת שיבואו אליך. נכנסו עד הכנרת, ואחרי שאתה צריך להוציא אותם, ומשימה, גם זה ניסים, ניסים הרבה יותר גדולים. אז הוא אומר, שמה, כאן, כי תצא למלחמה על אויביך, כשאתה פותח במתקפה ובמלחמה, בקלות אתה תנצח. אבל שמה, כי תבוא מלחמה בארצכם, נכנס לתוך הארץ שלך, כאן אתה צריך ישועה גדולה להוציא אותו כבר, אחרי שהוא נכנס, צריך ישועה גדולה. זה נאמר, מאויביי, תחכה ממני מצוותיך. הסורים נכנסו במלחמת יום כיפור, הגיעו עד הכנרת. הגיעו לכנרת, נעצרו. שום אף אחד לא הפריע להם. הכל היה פתוח, הכל היה חלק, והם יכלו להמשיך. מה, למה הם לא המשיכו? הם אמרו, טוב, ניסים זה ניסים. אבל הם אמרו, תשמע, זה לא יכול להיות. כשנותנים לנו להגיע לפה והכל שקט. חכה, יש פה איזה מערב, חכה, הם הולכים לעשות לך עכשיו. אז הם עצרו, חיכו שם. זה משהו מעניין.
אותו דבר זה מלחמת היצר. אם אתה רואה החיים עוברים רגיל, הכל רגיל, תעשה סטופ, תבין, משהו פה לא בסדר. מאוי הביתי חכמני מצוותיך. אם החיים עוברים לך רגיל, ובלי בעיות, והכל טוב כאילו, בימים נוראים ובסליחות, הכל עובר לך כאילו ימים רגילים, אתה לא רואה איזה משהו שינוי, סימן שעובדים עליך, משהו פה לא בסדר. תעצור את העגלה, תעשה חשבון נפש טוב, מה קורה פה, טוב? עכשיו אומר הנשיך הקדוש, כמו שזה במלחמת הגשמיות, ככה זה במלחמה ברוחניות. אומר, יש הבדל גדול אם אתה הולך להילחם ביצר הרע, במלחמת נגדו, אתה יוצא נגדו במלחמה מראש, או שאתה מחכה שהוא יבוא אליך. חזל, כל האיסורים שלהם, זה אדם גודר את עצמו ועושה לעצמו סייגים, כדי לא להגיע לשער אחד של איסור. כן, אדם צריך, כמו אומרים לנזיר, סחור סחור מהכרם, שלא יכנס וקצר דרך מהכרם, תעשה סיבוב. למה? שלא יבוא לידי ניסיון. אומר, שאתה עושה ככה, ואתה עושה לעצמך גבולות ועניינים, ולא מביא את עצמך לידי ניסיונות, בקלות ינצח את היצר הרע. אבל אם חיכת שיצר הרע יבוא אליך, וכבר הוא נכנס אצלך, קשה להוציא אותו מאוד. וזה אומר הרב אלשיך הקדוש, מאיפה לומדים את זה? מרב עמרם חסידה. הרי הגמרא בסוף קידושין בדף פי א' מספרת לנו על רב עמרם חסידה. אנחנו אומרים את זה בתפילה, כן? בהשם שמעתי שמעך יראתי השם, נכון? יש את הפיוט הגדול הזה של ימים נוראים. בעיקרון הוא נתקן בין לחש לחזרה. לפי רבנו ארי זה אסור לעשות את זה. בשום אופן לא. כן, למה? כי זה הפסק. האריז"ל אומר, השם האלוהים שבע פעמים בתפילת נעילה אומרים, היה ראוי לאומרו בין לחש לחזרה, אבל בגלל שאסור להפסיק בין לחש לחזרה, אומרים את זה אחרי זה. בעיקרון, אז גם פה, את הפיוט הזה, איך אתה בא אומר את זה באמצע? למרות שיש בזה התעוררות גדולה. אנחנו היום שמים את הפיוט הזה אחרי ה-18. זה איבד את הטעם ואת הריח כבר, זה כל המעלה שלו, זה ההתעוררות לפני החזרה. שם אנחנו אומרים, נורה בעמרם. מה זה הנורה בעמרם? עננו, זה שם. זה העניין של הסיפור של עמרם חסידה. אז אומר, עמרם חסידה, שלקח פדה פדיון שבויים שתי נערות, ושלא יהיה דין ייחוד, שם אותם בעליית הגג, שכדי לעלות לעליית הגג, צריך להביא סולם שעשר אנשים צריכים להרים אותו. אז אין בעיה של הלכות ייחוד. בלילה תקף אותו יצרו, בלבד. רבי עמרם הרים את הסולם לבד והתחיל לעלות לסולם ואז מה הוא צעק? נורה בעמרם. פעם זה היה אש, אש זה צעקה הכי חזקה שהייתה יכולה להיות. כל העיירה הייתה נשרפת, אם יש שריפה, הכל היה בתים מעץ וכדומה. זה צעק בלילה, אש, אש, כולם באו. מה זה יניע שם? מה בלגן? כל העיר הגיע. ורואים את רב עמרם על הסולם ואז אמרו לו תמידיו, ביישת אותנו. אמר להם, הלוואי בעולם הזה ולא בעולם הבא. שואל על שיח הקדוש, רבי עמרם היה צדיק אמיתי, רבי עמרם חסידה. הוא לא רצה לעשות עבירות, נכון? אז בשביל מה לעשות בושות? כמו שאמרו לו התלמידים, ביישת אותנו? תרד מהסולם, אתה לא לעשות עבירה, נכון? אתה לא רוצה, תרד, מה אתה עושה בושות? אומר על שיח הקדוש, יסוד גדול. מאחר שנכנס בו יצר הרע, אי אפשר להוציא אותו, רק בושות מבני אדם. אומר, הוא באמת יש רירי שמיים, הוא לא רוצה לעשות עבירה. בלי בושות מבני אדם, הוא לא יכול לרדת מהסולם, זה לא יעזור לו כלום. ולכן, הוא צעק, נורה בעמרם. סגרם עצמו. ורק אז הוא יכל פיזית לרדת מהסולם. זה אומר פה אלשיך. כמו במלחמה פיזית, אם האויב נכנס אצלך, קשה להוציא אותו, ככה גם כן במלחמה רוחנית. אם היצר הרע נכנס אצלך, קשה להוציא אותו. לכן, היצר חזל אומרים, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורת בעלים. אדם מתחיל את היום שלו עם דף גמרא, מתחיל את הלימוד שלו בלימוד תורה, אז יצר הרע אצלו, זה כמו פיצוחים, גרעינים, אין בעיה, הוא לא מסתדר איתו. אבל אם הוא מחכה לסוף היום, לומד גמרא בסוף היום וכדומה, גם טוב, אבל זה אחרת לגמרי. שכל העניין של ההתגברות על יצר הרע נעשה איך? על ידי תורה שבעל פה? היות שזה נעשה תורה שבעל פה, אז צריך להתחיל את זה על הבוקר, גם ראש צלול,
וככה אדם בצורה כזאת לומד, זה דבר אחר לגמרי, כן? עכשיו אומר פה עוד, כאן יש אור החיים הקדוש מעריך פה הרבה, מה לצדיקים ואנשי מעשה שהולכים למלחמה ורוצים גויות, מה זה פה? מה פתאום לחשוב על זה בכלל? אלא חז"ל אומרים לו דיבת תורה כנגד יצר הרע, הרי אתם מדברים איתי על אנשים צדיקים אמיתיים שהולכים למלחמה, שמה? לא סך אפילו בין תפילין של יד לתפילין של ראש, שאם הוא סך, מברך ברכה שאינה צריכה, ובשביל זה חוזר עליה מאורחי המלחמה. אנשים מושלמים, מה פתאום ככה? אז היה בית ישראל מגור, היה עובר בדרך הלצה, זה מה שקורה שהולכים לצבא. צדיק צדיק, נהיה בצבא, נגמר הסיפור, לא פשוט. כפשוטו, ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. חייבים להזכיר את זה משכם מערב. סבא היה דעתו שאסור ללכת לצבא, לא רק בחורי ישיבות, אלא כל אחד ואחד שהוא קצת יראת שמיים בלבו, לא ללכת לצבא. וקל וחומר, אם בחורי ישיבות אסור, קל וחומר מי שלא בחור ישיבה אסור ללכת לצבא, מה? אם יש שם ניסיונות, אז אדם פוך, אדם שהוא בחור ישיבה אולי יעמוד בהם. אדם שיש לו פחות יראת שמיים, קוראים לזה בעברית קצת שבא בני קומה, לא יודע מה, מה פתאום? כל מיני אנשים אומרים את זה בשם סבא שהוא אמר שכן, שקר וחזב. מי? אז מה? מה זה קשור? מה זה קשור? ואני יודע שהוא אומר את זה. וממנו תלמד, ממנו תלמד שזה לא בסדר. אתה יודע איזה סיפורים הוא היה לו, מה הוא עבר עליו? הוא היה הולך לישון במטבח. לא היה מהבלגן שהולך שם, הוא היה הולך לישון במטבח, אתה יודע? מה אתה מדבר על מה זה? אתה יודע, אני יודע, צריך להגיד לך, מה זה צבא? צבא? שמר רחם. מה ואמן על הלכת למקום כזה? אז אדם שהוא חצי דתי, לא כל כך בחור ישיבה, תגיד לו, הולכת לצבא? תגיד לו, מה קורה פה? אבא אמר, בהגע עצמך, הנה היה פה, יש פה בקשי, ולהבדיל, היה פה את שלמה כהן, ג'ימי וכל אלה, עשו פטור בצבא, וסבא הורה אותם, מנחה אותם, היו תוך כדי שירות ויצאו. למה? אין דברים כאלה, זה הדת חשובה לנו יותר מהכל. היהדות, אדם מותר לו להכניס את עצמו לניסיונות? אין דברים כאלה, מה פתאום שאדם מותר לו להכניס את עצמו לניסיונות? אדם צריך לשמור על עצמו השכם והערב. בזה שהכנסת את עצמך לניסיון, הכשלת את עצמך, עשיית הדשמיה נפלה לך, כי התורה ציוותה אותך לא לבוא לידי ניסיון. כל האומנות של האדם בעולם הזה, שלא להביא את עצמו לידי מצב שהוא יכול לעשות עבירה, לא להגיע למצב כזה, אלא להיות במצב שאין אבאמנה לעשות, להגיע למצב כזה. זאת אומרת, לא להביא את עצמו לאפשרות וניסיון. כן, שמרחם על עם ישראל. עכשיו, אם כן, אז אומר פה, אז הרחם הקדוש מדבר על זה. הוא אומר, כאן מדובר באנשים צדיקים מופלגים, מיוחדים, ובכל זאת פתאום הוא רוצה גויה, איך יכול להיות? הוא אומר, זה בגלל הניצוץ היהודי שנמצא בה. אומר בחטא אדם הראשון, עוד לפני זה בשבירת הכלים, כמה וכמה חטאים נפלו לצוצות של קדושה בסתרא אחרא. וזה הסוד של הגרים. אומר בזה שהוא פתאום רוצה גויה, מה לא וגויה, הוא לא רוצה את זה, לא בכיוון בכלל. זה סימן שיש שם ניצוץ. שאלה איזה סוג ניצוץ, גדול או קטן, אז יש אפשרות לקחת אותה רק פעם אחת חד פעמי ולקחת ממנה את הניצוץ. יש אפשרות שלא, צריך לקחת אותה באופן קבוע ולגייר אותה. אז הם מנסים ורואים. ולכן אומר, פעם אחת לוקח אותה, ואחר כך מחכה 30 יום, ורואה בכל זאת, אחרי שמנבל אותה והכל, אם ממשיך לרצות אותה, סימן שיש בה ניצוץ גדול שצריך תיקון. כעין זה, נביא רבנו הארי, רוחם הקדוש גם מביא את זה, על העניין של שכם בן חמור עם דינה. כל מה שקרה עם דינה, כמה זה חסרון גדול, עד שכתוב על יעקב אבינו, במדרש הבא, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, וכי בנות היו לו ליעקב, והלא בת אחת הייתה לו, הלוואי וקבר אותה. איך המדרש אומר? מבחינת יעקב, הוא היה מעדיף לקבור את דינה, ושלא יקרה לה מה שקרה עם שכם. ככה אומר המדרש, הלוואי וקבר אותה. היה מבחינתו, הוא היה עדיף שהיא תמות, הייתה מתה ולא היה קורה לה כזה מקרה. מה עם בני בנים שקוראים בהם?
מה, מה? לא, אז המדרש מתרץ, או שתאומות נולדו, לא משנה. אבל זה אתה רואה במדרש, כאילו את הלשון, התחלת השאלה. וכי בנות היו לו, בת אחת הייתה לו, הלב היו כברה. כל הרי, מה שקרה עם שכם ודינה, זה חסרון מהותי ביותר. ממש חסרון. בכל זאת, רבנו ארי אומר, היה שמה בירור גדול. למה זה קרה? אומר, בשכם היה נשמת רבי חנניה בן תרדיון. וזה ראשי תיבות, הארץ, הנה רחבת ידיים לפניכם. רחבת ראשי תיבות, רבי חנניה בן תרדיון. בזה שהוא לקח את דינה, דינה שאהבה ממנו את הנשמה הזאת ותקנה אותו. וככה נולד רבי חנניה בן תרדיון. והוא גם כן נעשה בירור גדול, שהוא לקח את טומאת הנידה שהייתה אצלה. איזה טומאה הייתה אצלה? זה רבנו ארי אומר, זה גמרא. גמרא אומרת, מה, איפה זה בבבא בתרא, במכורת הספינה, בסוף? שבא תרח על נשתו, אשתו נידה והוליד את אברהם. למה הגמרא מספרת לנו סיפורים כאלה? אברהם היה בן נידה. בשביל מה? לספר לך את התוצאות, מה ההמשך. קודם כל רואים מפה שנידה זה איסור שבני נוח מצווים בו. יש בזה אריכות גדולה בספר גנזי חיים לרבי חיים פלאצ'י. הם לא מחויבים בשבעה נקיים ובמקווה, אבל איסור נידה באותו זמן זה מצווה שכלית. וזה גם רואים בגמרא בעבודה זרה דף י"ז, שמאותו של רבי מאיר, ביתו של רבי מאיר, שנשבתה והלכו להציל אותה, אז איך היא הייתה שומרת על עצמה, כל הזמן הייתה אומרת לאנשים הסוטים אפילו שהיא לא בתאורה, ואז הם היו עוזבים אותה. זה מצווה שכלית. נדע, בטח שתגיני אומר. אפילו בנוח מצווה בזה. אפילו בנוח מצווה בזה. גם מצווים בזה. לא נשאר נדע, אם נדעו ממש בנדע. כן, אצלהם לא צריך מקווה, אבל אצלנו צריך גם מקווה. בסדר? אצלנו זה יותר חפש. מה יש לדבר בכלל? אז אם כן... אז אומר, אצל אברהם אבינו היה טומאת נידה. לכן, אומר, אברהם יצא ממנו ישמעאל. כמו הקליפה שלקחה את הקליפה ופרי. אברהם, בא ישמעאל, לקח את הטומאה הזאת. אחר כך בכל זאת יצחק, צריך להוציא ממנו עוד. יצחק יצא ממנו עשיו. עשיו לקח את הטומאה. נשאר יעקב מיתתו שלמה. עדיין היה פה בדקות, ולכן דינה אותיות נידה. בזה ששכם לקח אותה, שאב ממנה את הטומאה, וככה התברר הכל. אתה רואה איזה בירור נעשה? אומר ככה גם פה אותו אצלנו, אומר בזה שהוא רוצה פתאום גויה, סימן שיש שם ניצוץ גדול, וצריך לתקן אותו. בסדר? אמרתי לך, הלוואי וקברה, שום דבר לא סותר, אתה מבין? אמרתי, יש פה בירור גדול, יש פה נשמת רבי חנניה בתרדיון, והמצב... תכליס, הלוואי וקבר אותה, שלא היה מגיע למצב הזה. בסדר? פלא פלאות, זה הסתכלות מסוימת. בסדר? אז אם כן, אז זה אומר פה, לכן זה העניין הזה של אשת יפת תואר. ובכל זאת, כמה שהתורה אומרת את זה, לא דיברה תורה כנגד יצר הרע, זאת אומרת, פשט הדברים, שאם לא תתיר להם, אז יעשו את זה באיסור, אז התורה אמרה יעשה ביתר ולא לעשות באיסור, כן? יש דבר כזה שדיברת תורה נגד יצר הרע. עוד יש פה איזה פירוש נפלא, דיברת תורה יציג נגד יצר הרע, מביא הרב הגדול מזה, רב אשיל, בספר חנוכת התורה. הוא אומר, מה זה דיברת תורה כנגד יצר הרע? יש לנו גמרא בסוכה, דף מ"ו, רב, אשתו הייתה רעה, מצערת אותו, נכון? היה כוונה. הייתה, הוא אומר, שואלת אותו בבוקר, איזה אוכל אתה רוצה? היה אומר לה, אורז, עושה לו עדשים. אומר לה, עדשים, עושה אורז. עד שבא הבן שלו, והבין מה קורה פה, רב חייא בר אבא, אמר, אני אסדר את העניין. היה הולך לאבא שלו, אומר לו, מה אתה רוצה לאכול? אורז, היה אומר לאמא שלו, עדשים, עושה אורז. פתאום ראה הרב, הכל בסדר, מה קרה פתאום? אז הוא הבין שכנראה אנשים לא משתנים. אז אז אמר לו, מה זה? אמר לו, אני מסדר דברים, מה יש? אמר לו, לא, למדו לשונם, דבר שקר. בעירייה, במס הכנסה, שם תשקר, חוץ מזה, אסור לשקר, אפילו לצורך זה, בכל זאת לא לעשות את זה.
הרב סופר באחד הספרים שלו, הוא מביא אחד הרבנים, עכשיו רב חיים פלאצ'י שמביא, לא זוכר, שאדם צדיק, סימן שיש לו אישה רעה. ככה הוא אומר. אבל זה, הוא מפקפק בזה, והוא אומר, זה לא הכרחי. אז מה, ראינו שרב היה לו ככה, זה לא אומר שזה צריך להיות ככה, כן? אבל יש בזוהר הקדוש, פרשה הקודמת, ככה משמעות גם כן. איך שיהיה, וככה אריזל אומר, שלפני שיבוא משיח, נשים ישלטו בבעליהם, ובפרט אצל התלמידי חכמים. ככה אומר האריזל. איך שיהיה, נעזור לעניינים, מה קרה היום? משיח הגיע. לא, למה אתה מעלים ילדים פה, סוגרים את הכביש, ונגיד בספרים, זה בסדר, אבל לא עושים דבר כשהוא. למה דווקא עושים תלמידי חכמים? ככה אומר. ככה אומר. ובפרט אצל תלמידי חכמים. הוא אומר למה? כי זה אנשים שמצדקניות, שבזכותם יצאנו ממצרים. אז יש להם את השכר הזה, כאילו. כן? לכן הם המנהיגות. ולעתיד לבוא יהיה נקבה, תסובב גבר. עתיד לבוא. אה? כן. שתהיה, אתה. את תחפש הסברים. לא צריך הסברים. זה... אני רואה את זה היום. נימא. כן. אני שמעתי באוזניי, תקראו לי זה, בין האברכים, סיבה למסיבה, לא משנה, הכל שטויות. אז אחד כזה יש לו רעה, לא? כל שטויות. זה מצב נתון, זה סיבה למה זה ככה, זה סיבה למסיבה. זה מצב נטוי, זה אומרים כל העולם שומעים באישה אחת. אומר מי ששולט על העולם זה איך קוראים לנשיא ארצות הברית, והוא שומע לאשתו, אין מה לעשות. כאילו, נשים מנהיגות, כן. ברוך השם על מה שיש, ברוך השם. אז אם כן, מה הוא אומר? מה? אדם שישב הוא שם רעה. כן. יש עוד עולם הבא בטוח? 100%. תלוי כמה רעה היא הייתה. מה אומרת? אין רואה פני גיהנום. אז הרעבד, תשמעו, יש לרעבד, יש לרעבד ספר בעלי הנפש. פרק הרביעי שלו זה הדרכה לענייני הזוגיות, ממש, משהו משהו. רעבד, היה איש קדוש. והוא כותב שאדם חייב בכל דבר בעולם להסתכל על החיובי שבו. ואם יש לו אישה רעה, הוא צריך לשמוח שיראה את החיובי שבזה, שהוא לא יראה פני גיהנום. זה לא בא עם חז"ל להשמיץ אותו ולהגיד לו, אתה סובל. לא, הפוך. הוא אומר, תהנה, תסבול, כאילו, תהנה מהסבל, תדע שאתה עובר תיקון, והלוואי בעולם הזה, ולא בעולם הבא. מה זה? כן, אה? אז זהו, הגענו אליה. רב היה מכבד אותה מאוד. רב היה מכבד אותה מאוד. למה? היה קונה לה הרבה תכשיטים ודברים, אמר לו רבי חייא הרב, מה? ועושה לך ככה, מעצבנת אותך ועושה לך כל דבר הפוך, למה אתה מכבד אותה? אמר לו, דיינו שמצילות אותנו מן החטא ומגדלות בנינו לתלמוד תורה. אם שתי הדברים האלה קיימים, זה אישה מושלמת. היא לא מבשלת טוב, היא זה מתעצבנת, לא משנה. אם זה קיים, הכל יש. אומר, אם כן, התפקיד של האישה זה שתי דברים. במידה מסוימת, כלפי הבעל, שמצילות אותנו מן החטא ומגדלות בנו תלמוד תורה. ילד שגודל את תלמוד תורה, זה בזכות אמא שלו, עקרת הבית. אז אומר כאן, אשת יפת תואר, חז"ל אומרים באשת יפת תואר, שיוצא בן סורר ומורה, למה נסמכו הפרשיות זה לזה? למה נסמך פרשת יפת תואר לבן סורר ומורה? לומר לך שיוצא בן סורר ומורה מאשת יפת תואר. היה תורה התירה, אומר, זה לא קשור מה שמותר, זה נאמר, המותר מיותר, כן? זאת אומרת, לא כל דבר שהתורה התירה, זה אומר שכך צריך להיות, ויש מחיר לכל דבר, וזה נקרא, נבל ברשות התורה. אומר לך, מותר, אז מה אם מותר? לא כל דבר שמותר, זה אומר שזה בסדר. אומר גם פה, אז זה אומר, לא דיברת רק נגד יצר רע. אומר, אישה כזאת יפת תואר, לא יצא ממנה כלום.
מה זה לא יצא כלום? היא לגדל בנים את תלמוד תורה, לא יוצא ממנה בן סורר ומורה. מה יוצא ממנה? רק מצילות אותנו מנהל. זה אומר לא דיברה תורה, אלא כנגד יצר הרע. רק זה נשאר אצלה. החלק השני, לגדל בנים תלמוד תורה אי אפשר. זה גמרא. איפה הגמרא אומרת את זה? בסנהדרין. אחרי שדוד המלך בסוף ימיו, אנחנו צריכים להבין את המצב. דוד המלך בסוף ימיו. אבשלום מורד בו, כן? ולוקח לו את 10 אנשים שלו, ודוד המלך מסתובב ברחובות ירושלים יחף, ורדוף אחרי בנו אבשלום. זה היה מצב השפל ביותר, זה היה מצב ממש לקראת סוף הימים של דוד. מלך ישראל לפחות 30 שנה, כן? כמה שנים דוד המלך היה מלך? דוד. סך הכל, דוד. עד 70, 40 שנה? בחברון. הרי עשרות שנות מלכות, כן? במלכות אמיתית, והנהגה ציבורית, ובצדקות ובקדושה, לקראת סוף ימיו, ככה אבשלום עושה לו, והוא מסתובב ברחובות ירושלים יחף. זה משהו מדהים. אמר, זה היה חילול השם נוראי. מה, זה ידיד של הקדוש ברוך הוא, דוד המלך, ככה נראה? בסוף ימיו, זה מה שככה צריך להיראות? דוד המלך חש לחילול השם, לא היה אכפת לו על עצמו. היה אכפת לו על חילול השם שנעשה פה. מה עשה דוד המלך? אמר דוד המלך, כדי שלא יהיה חילול השם, אני אעשה את עצמי כאילו אני הולך לעבוד עבודה זרה. ואז כולם יגידו, מגיע לדוד המלך. בגלל שהוא עובד עבודה זרה, מגיע לו. למה רצה? בשביל שלא יהיה חילול השם. ואז פגש אותו חושי הערכי, אמר לו, למה לא דרשת סמוכים? לקחת איש עטף התואר, מעכה, וממנה נולד אבשלום, נכון? אז אבשלום נולד מאיפה תואר. אומר, כולם יודעים למה יש לך בן רע, לא צריך לעבוד עבודה זרה בשביל זה, יש לך מחיר? היי, התורה היא תירה, איש עטף התואר, התורה היא תירה, ועוד למלך, כן? אומר, לא מעניין אותי, תכליס, זה התוצאה, זה הגמרא, זה הדרשה. שדורשים שמשטף התואר יוצא בין סורר ומורה. כן. ואז היה את המעמד, דרך אגב, אנחנו מתחברים לעניין של ביזיונות, אז היה את המעמד הגדול ששימי בן גרה מקלל לדוד כללה נמרצת, ודוד שותק. ואז דוד נעשה רגל רביעי במרכבה, כך אומר זוהר הקדוש. דוד, כל הצדקות שלו, שעד גיל 30 הוא היה זרוק מהבית, חשבו שהוא ממזר, והוא גדל ככה ברועי צאן. ותקרא לזה היום משברים נפשיים, כן? הוא היה מר נפש, זה לא פשוט לכם שדוד המלך מה שהוא עבר. בבית הוא היה זרוק, ואחר כך הוא היה רדוף עם שאול, וכל החיים שלו מלחמות, אין לו מנוחה כמעט, ממש לא היה לו מנוחה, ועם כל זה לא נעשה, ועובד את השם, ואוהב את השם, והכל, עם כל זה לא הגיע למצב, שהוא הגיע לרגל רביעי במרכבה בלי ביזיונות. הביזיונות שזיכה אותו משימי בן גרה העלה אותו לדרגה הגבוהה ביותר ובצורה כזאת. רואים מעלת ביזיונות. אני שמעתי פירוש נפלא למה וישם את השפחות הן לה וילדיה הראשונים ורעליה וילדיה האחרונים ורחל ויוסף האחרונים. מה זה? מה עושה מהילדים של השפחות סוג ג' נכון? שאם יש סכנה שם אותם בצריח, כמו ששמו את כל הספרדים, בגבולות, שמה, בקריאת שמונה, וזה, כל מקום שיש גבול, תראה ספרדים שמה, למה זה? ככה, נכון? אומר, מה זה? אומר, לא, חס שלום, אתה רואה שלא היה קינה וסינה באחים על הדבר הזה, למה לא היה? אמר יעקב אבינו, אם יש חשש של סכנה, מי שהכי מוגן זה בני השפחות, למה? כי הם סובלים בזיונות, בגלל שהשבטים היו מבזים אותם. אדם שמקבל ביזיונות, אין חשש שהוא ייפגע. הוא בטוח ינצל, לכן שם את ילדי השפחות ראשונה. כן. רואים מעלת הביזיונות. תודה רבה, כן המצוות. מה כתוב? בהמשך, התורה אומרת
כן, כן, כן. יש אומרים, כן. כן, כן. מה? אם זה איפה תואר? כן. צבי, אפשרות. נכון, כי זה איפה תואר, יפה. סתדר יפה. בסדר, אפשרות כזאת. יש פירוש נפלא מהרב חידה על הפסוק, והדוניה בן חגית מתנשא לאמור אני אמלוך. וגם הוא טוב תואר מאוד. ולא, ואותו ילדה הרי אבשלום, ולעצבו אביו מימיו לאמור, מדוע ככה עשית? למה דוד המלך לא חינך את אדוניה בן חגית? למה הוא לא נתן לו מוסר? לא עצבו אביו מימיו, למה? אומר, וגם הוא טוב תואר מאוד, ואותו ילדה הרי אבשלום, הוא היה בן של אשת יפה תואר. אין מה לעשות, זה התוצאות. אין לך את מי לחנך, אין לך עם מי לדבר. זה כמו שאומרים ילד עם שורשים רעים, אין מה לעשות עם זה, כן? במידה מסוימת זה מה שכתוב, קשים גרים לישראל כספחת, למה? כי גר כמה שהוא יהיה גר במקרים הסטנדרטיים, אני לא מדבר על מקרים קיצוניים, יש מקרים נדירים, אבל במקרים הסטנדרטיים יש לו טבעים של גוי, לא יעזור. יש לו טבע גס, מגושם וטבע רע ואכזר, מה שלא יהיה. מה שהוא התחיל לנח תפילים ולהתגייר זה עניין אחר. לכן קשים ישראל גרים נישראל כספחת, בזה שמתחתנים איתם הם מולדים ילדים ממידות רעות, ולכן קשים ישראל כספחת. זה פשט הדברים, כן? כן. עכשיו אומר, עוד חזל אומרים, שאחרי שהוא ייקח אותה, סופו להיות שונאה. כן? זה כלל גדול בנישואים. אם אדם מתלהב יותר מדי, זה לא בסדר. זה סתם. תלהבות, יום אחד, יהיה לו, יהיה סיכה בבלון, והכל האהבה יהפך לו לדבר לא פשוט. וזה כתוב ברמה באבן העזר, שצריך להיזהר, לא לצאת עם אישה הרבה לפני החתונה, ולא להגיע למצב של אהבה, כי זה מביא לידי שנאה. אדם צריך להתחתן עם אישה לפני שהוא אוהב אותה. כמו שכתוב בתורה, שלקח יצחק את רבקה ויהווה, אחר כך כתוב ויהווה. אבל אם היה אוהב אותה לפני החתונה, אז זה חסרון. חזון איש כותב באגרות, שהאהבה שלפני החתונה הופכת לשנאה אחרי החתונה, נכון? שזה הרבה הסברים ורעיונות, אבל זה מציאות בשטח, כן? זה מציאות. יש איזו סטטיסטיקה מאוד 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 מעניינת. אנשים, יש הרבה אנשים, מצערנו, יש כמה וכמה סוגי חינוכים במדינת ישראל. מדינה, איזה מדינה. כן? אז יש אנשים שכאילו חיים יחד שנים רבות ואחר כך מחליטים להתחתן. הם אחוזי הגירושין. אחוזי הגירושין אצלהם גבוהים מאוד. או חודשיים אחרי חתונה או קצת יותר. ממש ככה. שנים הם היו יחד. שום דבר. זה עולם אחר. אחרי חתונה ולפני חתונה זה שתי דברים שווים. כמה יש מחויבות? יש מחויבות. יש הרבה הסברים. לא משנה מה ההסברים, זה המציאות. יש לך את ה... אני מדבר קצת ככה. יש את הספרדים והליטאים שהם מרבים להיפגש וגם נפגשים בין הרוסים לחתונה. אחוזי הגירושים שלהם גבוה. אני אלך ירד. יש בני עקיבא. שיש בהם היכרויות גם כן כמו שנים רבות או תקופות ארוכות, אחוזי הגירושים שם מספר 2. אצל הספרדים והליטאים שיוצאים וגם נפגשים בין הרוסים לחתונה וגם יש איזה קשר מסוים, אחוז הגירושים גם כן פחות מזה. הכי פחות אחוז הגירושים זה האלה של העדה החרדית שלא נפגשים בכלל, רק 10 דקות, אחוז הגירושים קטנות. זה משהו מעניין מאוד. מנטליות. אבל לא ידעו שלמה,
כן. לאיפה הוא תחזור? מי יאכיל את הילדים שלו? אבל פה בוא תכף מי עובד. היום זה בעיקר, היום חצי בנק. שמרחם. מה אני צריכה אותך בכלל? זה לא נכון. ממש לא. כל אחד הוריות מניסיון, אני מכיר. קופות של צדקה. אחד הוריות גובות ברב. אתה שואל אותי, אם יש מישהו עני, זה אחד הוריות. הם גובות ברב. זה לא יעזור. שתי, אין ברכה, והם גובות ברב. זה לא יעזור. עם המזונות שמקבלים ועם הכל, המצב קשה. באמת. זה לא, לא פשוט בכלל. נחזור לעניינים. אולי לא ידעתי את זה לפני זה. זה לא משנה, אבל זה מציאות. כן. זה לא עסקה משתלמת להתגרש היום, ממש לא, לא, לא פשוט. נחזור לעניינים. זה, מדבר בזה פה בפרשה, אנחנו, זה בהמשך הפרשה. שאדם מתגרש מאישה, לקח אישה, הוא שנא אותה, ואז הוא מתגרש. אז קודם כל, מדבר בזה בעריכות פה המלבים. המלבים היה בדור קשה, שדור ההשכלה, ואז התחילו המשכילים לצאת בצורה כזאת שמכירים אישה, וחיים איתה ולא יודע מה לא, ואחר כך מתחתנים ומתגאים בזה. המלבים כותב נגדם. המלבים היה אדם, הוא היה גאון עצום בצורה קיצונית. הוא הוציא ספר שארצות החיים, זה מתחילת שולחן ערוך סימן א' עד הלכות תפילין. אין משנה ברורה בסעיף אחד שהוא לא הזכיר את הספר הזה. ספר ארצות החיים. שהוא הוציא את הספר, כל הגאון הרבנים פשטו רגל. אמרו, וואו, וואו, איזה ספר. אין מה לכתוב יותר, אין מה לדבר יותר. זה הגאונות שלו, זה פשוט הייתה חובקת עולם. משהו שאי אפשר להבין אותו. זה ספר אחד שהוא הוציא. ספר אחד, ספר אחד. מסימן א' עד סימן כ"ה, הכל יש בספר הזה. אם אתה צריך איזה הלכה בתחום, ארצות החיים. זה הספר בהלכות האלה. הוא אסף ועשה שמה מה שהוא עשה חבל על הזמן. יש לו פסקי הלכה וליקוטים ויש לו פלפולים בצד השני, כמו רש"י ותוספות, בקיצור, ספר נפלא. אומר הגאונים שראו את הספר הזה, אמרו, עמדו דום, נגמר הסיפור. אבל, ארצות החיים קוראים. שכן ארוך. שכן ארוך. הוציא רק ספר אחד עד הלכות תפילין. הוא ראה את הדור קשה וראה איך הבחורי ישראל הולכים אחרי השכלה ואחרי כל זה. הוא אמר לחבר'ה, עכשיו זה לא זמן ללמוד, זה לא זמן לחבר סיפורים, ספרים בגאונות, זה זמן להילחם במשכילים. הלך והוציא את פירוש המלבים על התנ"ך. הרי כל המשכילים תופעים את התנ"ך וקוראים לך כל מיני חזאי פסוקים, מראים לך כאילו צריך ללכת בדרכים אחרות ולא בדרכי אבותיהם. הלך ופירש את התנ"ך בצורה יסודית ביותר, זה מלבים על הנח, וכל זה בשביל להילחם על המשכילים. והוא נפטר בדרך, בעיירה של משכילים, רואים כמו פאור, שמשה רבנו היה צריך להיקבר שם מול בית פאור, ככה גם הוא איתו היה. הוא היה ממש גאון, אבל הוא גנס את הגאונות שלו ולא השתמש בה במלחמה נגד המשכילים. ופה בפרשה הוא דואג לזה, והוא מדבר על העניין של הנישואים, על העניין הזה של הנישואים. אומר, אני אקרא את הלשון שלו כי זה מאוד מאוד חשוב, זה דבר אבן יסוד. היום אנשים גם כן נסחפים אחרי זה ואומרים צריך להכיר ולא ככה להתחתן, צריך לדעת שזה לא זו הדרך ולא זו השיטה. וגם בפסיכולוגיה, אני שמעתי את זה ממומחים גדולים בפסיכולוגים, שסכסוך לפני חתונה זה סדק לכל החיים. אין עוד דומה, בוא נגיד לדבר קצת ישר. זה לא חוכמה להתחתן ולחייך ביחד. החוכמה לדעת איך לריב. חוכמה בזוג שחיים טוב פירושו שהם יודעים לריב. מה פירוש? שהם יודעים לחלק דעות. יש ביניהם חילוקי דעות. יש ביניהם אי הבנות. יודעים איך לריב. לא להגיע לרמה לא נכונה. הוא אומר ככה, היא אומרת ככה, יודעים איך להסתדר. מובן? זה החוכמה איך לריב, לא חוכמה איך לחייך. נכון? עכשיו, לפני חתונה לריב, זה סדק לכל החיים. זה התשתית היא כבר לא בסדר, זה עולם אחר. מה שרבים אחרי חתונה וחילוקי דעות זה לגיטימי. מה שלפני חתונה לעשות את זה, זה חסרון עצום. ולכן כמה שפחות פגישות לפני חתונה וכמה שפחות מריבות, זה דבר גדול. זה פסיכולוגים אומרים, לית כתובה דלת בתגרה, בין ההורים, לא בין הזוג. מה אתה חושב? בטח. זה גם בשטח ככה. ההורים צריכים לריב.
הרב מרדכי אליהו היה דואג, ככה הוא היה נוהג, זה מנהג אשכנזים, אבל הוא היה מאמץ אותו, שלעשות סכסוך לפני החופה מבוים, מבוים. בדרך כלל, בדרך כלל רבים על הסכום של הכתובה. כן, לא, כאילו לעשות מריבה מבוימת, ואומר לצד של הקלה, מה אתה אומר, הוא ככה נותן בכתובה, וכאילו... כן, כאילו לצאת ידי חובה, לצאת ידי חובה שהיה ריב. זה סגולה, אתה יודע, זה סגולה. מה? לא, זה כפשוטו, חז"ל אומרים, בגלל שישראל בחו על העניין של השידוכים, על הנישואים, הם בחו בצדק, כן? מה? אתה ממליץ. קיצור, רגע, בלגן זה. עם ישראל היה להם קשה מאוד במתן תורה, הנושא הזה של עריות. הם היו נשואים בעריות, כמו עמרם לקח את יוכבד דודתו, נכון? כל אחד היה מתחתן במשפחה, לא היה איסור. פתאום באה התורה, אמרה להם, צריכים להתגרש כולם, וצריכים לבנות חיים חדשים. וזה היה מאוד קשה, בחור, זה היה קריאת משפחות. לא פשוט. עמרם נפרד מיוחבת, וכו'. לכן הם בחו על זה, אמר הקדוש ברוך הוא, זה היות שזה מצווה שקיבלתם אותה בבחייה. לכן לבחייה לדורות. זאת אומרת, תמיד, בעניין של שידוך, אז יש בעיה של סכסוכים. את כתובה, את בתגרה. תמיד יש איזה מריבות. מבין? ככה זה עובד, זה ככה, אי הבנות, זה הכל אי הבנות כאלה, וזה יש... טוב, נחזור לעניינים. אז הרב מלבי מדבר בזה, אומר ככה, והיה אם לא תמצא חן בעיניו, כי מצא בה ערווה דבר. אומר, מציאה, לשון מציאה, מראה שזה נתגלה לאדם בבת אחת. פתאום הוא מגלה את אמריקה, כמו שאומרים, נכון? מציאה. מציאה באה בהסך דעת. אומר, יש לי התבונן. הוא כבר לקח אותה לאישה, והוא חי איתה כבר, ואין ספק שראה אותה מקודם, ומצא חן בעיניו, ולכן הוא לקח אותה. האם אדם מתחתן בעל כורחו? מישהו חייב אותך לקחת אישה מסוימת? ודאי שלא. פעם גם זה היה. נכון? ההורים היו עושים שידוך. וסבא עזב ככה. לכן סבא עזב שידוך גם כן. כן? ההורים שלו היו שכנים של האחרים, ועשו שידוך ילדים קטנים. אמרו הבן שלי והבת שלך, וזה שלכם, עשו שידוך שהוא היה ילד קטן. לימים הם גדלו, וזה לא התאים. לא התאים בכלל. וסבא עזב שידוך, קראו לה שושנה. ולכן סבא התעכב גם אחר כך להתחתן עד גיל 25. כן? והיא לא התחתנה כל החיים של זאת. וסבא היה תומך בה כל החיים. כן. אבל ככה היה... כן, היא הייתה רואה מהחלון שהיא מגיעה, הייתה אומרת לו, רב עובדיה, שושנה מגיעה, תכין את הכסף. היה מוציא מהספרים את הכסף. לא, סבא היה מוציא את הכסף מהספרים, הוא היה מחביא את הכסף בספרים. אז כדי שלא יראו שהוא מאיפה הוא מוציא את הכסף, אז היא הייתה אומרת לו מראש, כאילו, אומרת לו, רב עובדיה, שושנה מגיעה, תכין את הכסף. ככה זה... טוב? מה יש? לא ברמה. טוב. בסדר, אז פעם היו ככה. בדרך כלל לא. בדרך כלל אדם, נכון, מתחתן לפי מה שהוא בוחר, מה שהוא רוצה. וזה גם חסרון. סבא התמרמר על זה פעם בשיעור, אני זוכר, ביזדים. נכון. סבא אמר בשיעור, פעם היו שואלים את ההורים ממי להתחתן, מתייעצים איתם. אף אחד לא מכריח, אומר לך ממי להתחתן. אבל כשאתה הולך, יוצא עם מישהי, או שהבת יוצאת עם מישהו, שואלת את ההורים שלה, מה אתם מציעים, מה אתם אומרים, נותנת להם את המפה, מביאה אותו, מביאה אותה, רואים, תייעצים עם ההורים. ולהורים יש תביעות עין, הרים עברו את החיים, בפרט לאמא. אמא יש לה תביעות עין חזקה, כמו אומרת שאישה יש לה תביעות עין באורחים. אבל היום הבחורים חושבים שההורים שלהם לא מבינים שום דבר. ומי החכם כמוני... שברוך השם שסוף סוף שבכדור הארץ נולדו כאלה חכמים ואחר כך הוא משלם את המחיר לכל החיים. וסבא דיבר על זה בשיעור, הוא פעם דיבר על זה ככה בהתמרמרות, אומר פעם היו מתחתנים שואלים את ההורים, היום רק אומרים להורים בוא החלטתי עם מי להתחתן, בוא תשלם את הכסף ובוא תוציא הוצאות, לא מתייעצים איתנו, ככה הוא אמר. כן.
היום אני אומר רבינו, אני אומר גם שילד או ילדה שומעת בכל ההורים של הדברים. מצליחים, מצליחים מאוד. אפילו שההורים טועים, רק שמרחו להשאיר את הגיטה. 18. זה בשלות. כמה שיותר מוקדם יותר טוב, אבל זה בשלות. אם הילד לא בשל, זה בעיה. הישיבה אסור לשמוע לה. אתה צריך, אני אגיד לך. אז הבא שלו, חתונה. חתונה זה כלום. היום יש קורונה, אז בכלל אף אחד לא בא, הכל בסדר. אז זה שטויות. לילה של החתונה זה לא קובע את החיים וזה שטויות. אתה צריך להבין את המפה טוב. כל בעל מקצוע דואג למקצוע שלו. ראש ישיבה, אם הוא יגיד לבחורים, תחשוב טוב, אם בחורים התחתנו בלפני גיל 20, נתקרא לזה ככה, איזה ישיבה יהיה לו? מה זה, שיעור ב' בישיבה, שיעור ג', כולם מתחתנים? מה, איזה ישיבה? בזה שהוא אומר שלא התחתנו, הוא בונה את המערכת. ואותו דבר בסמינרים. המערכת של הכללית אומרת לא להתחתן גם לבנות מוקדם, למה צריך סמינר? למה צריך סמינר? הוא צריך שיהיה לו סמינר, אז החליטו. מעשה שהיה, כך היה. יש לי חבר שקוראים לו נחמו, גר בטבריה. והוא היה מכנס הרבה לרב אלישיב. כל שבוע היה בא כל היום, בא לרב אלישיב. היה לו ילדה בת גיל 17, גדולה שלו. והוא שאל את הרב אלישיב, האם שהיא תצא לשידוכים? הרב אלישיב אמר לו, למה לא? ביידיש אומרים פרווס נישט, למה לא? מה? בטח שכן. יהיה לך נכדים בגיל מוקדם, כמו רבי אלישיב עשה את זה בעצמו, והיו לו כמה נכדים, מאות. ממש, בצורה כשמחתנים מוקדם זה ממש הולך טוב. ואמרו לו לנהמו הזה, אתה לא תכנס פה פעם הבאה עם שאלות כאלה, תיזהר לך. למה? הרסת לנו את הסמינרים, אתה תגיד עכשיו שהרבי אלישיב אמר להתחתן בגיל 17? אתה יודע מה שאתה עושה פה? אתה אמר, מי רשא לך לשאול שאלות כאלה? אני מספר לך סיפור שהיה. עוד יש פה אחד, קוראים לו הרב יצחק אוהב ציון. הבן של מרדכי, שברי. הוא היה אצל הרב רב חיים קניבסקי. שאל אותו הרב, בגיל 18, אני אתחתן? הוא אמר לו, כן. הוא אמר לו, אז איך יהיו ישיבות אם אני התחתנו בגיל 18? הוא אומר, שיהיה כוללים, לא יהיה ישיבות. כך הוא ענה לו, תאמין? איך תגיד את זה למישהו? אתה צריך להבין קודם כל שראשי ישיבות זה דורש טוב לעצמו. זה כיפשו אותו. עכשיו, יש את האמת שבדבר. האמת שבדבר, כתוב בהלכה, שמי שחשקן נפשו בתורה ולא מתגבר עליו יצרו, אז הוא מותר לו לאחר את החתונה. אבא אמר בשיעורים, מה הגדר של חשקן נפשו בתורה? שגם בהפסקות הוא לומד וגם בבין הזמנים הוא לומד כל הזמן. בסדר? זה דוגמה. זה דוגמה שחשקן נפשו בתורה. וגם אז יש תנאי ולא מתגבר עליו יצרו. זה גם תנאי קצת בעייתי היום. כן, היום זה מושג בעייתי. אז זה ככה. הבעיה שלנו היום בחתונות שהילדים לא בשלים. בפרט בחורים. הבנות בשלות, הבחורים לא בשלים. הם תינוקיים, הם בעייתיים עד גיל מבוגר. כאילו בת היא מתבשלת מהר, היא יותר ראויה לנישואין מאשר בן. בן לוקח לו, יעלה, יבוא ויגיע. לפחות 20-21 והוא לא בשל. אתה מבין? זה הבעיה היחידה. אבל חוץ מזה לא מתחשבים בשום בעיה, וצריך כמה שיותר מוקדם מתחתנים, ככה יותר ברכה ושפע יש. בסדר? זה הנס. הבעיה צועק על זה הרבה, שצריך להתחתן מוקדם, ממש. מקום אחד, מה? בלי סוף. הוא אמר שהראשי ישיבות יהיה להם גיהנום, כן. ממקנו את הדין. אני הייתי בשיעור שעמדתי. הוא אמר שכן, הוא היה אומר שיש להם גיהנום. כן, אבל מה חוץ ממקרה אחד יחיד ומיוחד זה בעלי תשובה. בעלי תשובה אסור להם להתחתן מוקדם. למה? הוא צריך לבנות את עצמו. כאילו הוא היה בישיבה רק חודשיים שלוש, הוא לא יכול להתחתן. הוא צריך להשתפשף, להיות איזה זמן. כמו שנה, זה תלוי בבן אדם, זה מורכב. אבל זה המקרה היחיד שאפשר לומר לאדם שלא כדאי להתחתן עכשיו, אלא תחכה קצת, זה בחורי ישיבות. הם צריכים להתבשל. בעלי תשובה. הם צריכים להתבשל יותר, כאילו להיות בן ישיבה, בן תורה, ואחר כך להקים בית. לא זה. זה המקרה היחיד שאומרים לבן אדם קצת לחכות. אבל זה לא פשוט הנושאים האלה בכלל. נחזור לעניינים שלנו. עכשיו, אני קורא מלבים, כן? בוא נתמקד במלבים. אז אומר, אחרי שאדם מצאה חן האישה בעיניו, והוא לקח אותה, כן? והוא רצה אותה, היה לכן, מציאת חן,
והגמרא אומרת שלוש חינות יש, חן ישאל בעלה, פתאום, והיה אם לא תמצא חן בעיניו, נכון? פתאום המציאת חן הזאת עזבה אותו, ואז הוא מגיע למצב של שנאה. אומר, מכאן תשובה למתלוצצים מאבותינו, זה המשכילים, כן? שהיה דרכם, שלקחו נשים לבניהם, חקרו רק על המשפחה ועל הנהגת אביה ואימא ועל מידות הנערה. האינפורמציה בעניין הזה. ורק קודם הנישואין היה חתן רואה פני הנערה, ולא יותר מזה, כדי לראות שהיא לא דוחה אותו ומוצא חן בעיניו, לא יותר מזה. אבל לא יותר מזה, לא היה קשר ביניהם. אבל נביט הצור מחצבתנו, אברהם אבינו עליו השלום, שרצה לקחת אישה לבנו יחידו אשר אהיבו, מה? העיקר היה אצלו רק משפחת הנערה וארצה, וחפץ שתהיה ממשפחתו ומבית אביו שידע צניעותם. מה, היו גנבים? זה עוד עניין. ויותר מזה, שמח בזה על עבדו זקן ביתו, ולא שלח את בנו עמו, וכתיב שם, ויביאה יצחק האוהל השרה עמו. ורק אחר כך ויקח את רבקה ותהי לו לאישה, ורק אחר כך ויאהביה. וכן היה מנהג בני ישראל בשבטם על אדמתם. אומר כך, היו מתחתנים פה בארץ ישראל. ואהבתם הייתה כנטיעת עץ, אשר מגרגיר קטן ועל ידי מים ידבק בארץ, ובכל יום יגדל ויתעווה ביותר. כך הייתה אהבתם. בתחילה הייתה רק זיק אהבה שתול על תלמי ליבו. זאת אומרת, החתונה הייתה עם שכל ולא עם רגש. הוא החליט שהוא, כן, מתאים לו והוא מתחתן איתה, אבל לא שיש איזה רגש פה ויש פה איזה אהבה. ועל ידי כישרון המעשה, נתווסף בו כל יום אהבה. נמצא שעיקר האהבה הייתה נגלית רק אחר הנישואים. בזה שאומר פה, והיה אם לא תמצא הן בעיניו, למה? כי מצא בערבה דבר. בגלל שהוא דבר גנאי ומאוס, או מומים שבסתר, או איזה פריצות, לא תמצא חן חוץ לה שתמצא הנה. וגם השכל יחייב, זהו, עכשיו הוא ממשיך על הדרך למוסר לנגד המשכילים בדרכים החדשים שלהם. הוא אומר, וגם השכל יחייב, שטוב היה מנהג אבותינו שרק אחרי, שקודם הנישואין לא ידע איש בבירור מזג האישה, וכן האישה בהכרח לא ידעה את המזג של הגבר, נכון? לא יקראו אחד את השני. לכן בהכרח היה עצם ההסכם שנכון, גם אם יהיה על דרך הממוצע. מובן? זאת אומרת, מראש מתחתנים יודעים אחד לא מכיר את השני. אז אין הפתעות אחרי החתונה. זאת אומרת, ברגע שמכירים טוב לפני החתונה, במידה מסוימת, הרי יש הפתעות, כן? אין הפתעות, כי אתה לא. אז ברגע שאתה חושב שאתה הכרת, שאתה יודע את מי אתה לוקח, ובסוף אתה מגלה שזה לא נכון, וכל אחד צייר את עצמו בצורה הכי יפה, ולא גילה את הקלפים האמיתיים שלו, אז זה אחרי חתונה מעורר צרות. אבל ברגע שאתה מראש לא ציפית לדעת, ואתה יודע שאי אפשר לדעת, אז אתה לא מופתע, אתה יודע מראש שלקראת זה הולכים. אומר, אבל כפי מנהג החדש, שיתלמדו הבנים קודם איך לתפוס בלבבם זה את זה, שיראו זה לזה אהבה אשר אין על עפר יסודה, רק במשלים ובמחזות על במת ישחק. הכל כן למראית העין. ולכן, כשהתוודע להם אחר כך שיתעו זה את זה, תתקרר האהבה מעט מעט, עד שיתכן שתהיה לעין ואפס. מאשר שאז הגירושין מצו יותר ושתם אחר בזה. כי אז אחרי שראו שלא יכלו באהבה עוד, חשו יותר מזה לתכונת הבנים שלא יוולדו בני סנועה ודי למבין. בקיצור, הוא נותן מוסר ככה לדור המתחדשים, שאומר שהדרך האמיתית הייתה כמו הדרך שאתה מראש לא יודע לקראת מה אתה הולך, ואז זה הולך טוב. אבל אם אתה יודע, חושב שאתה יודע לקראת מה אתה הולך, יש פה רמאות וזה לא דבר חיובי. בסדר? גם היחס שגבר נותן לאישה דוגמה או הפוך, לפני החתונה, אז זה יחס מיוחד. למה קובעים קשר, כאילו נפגשים ו...
אבל בהרי חתונה, מה, איך מדברים? איך שבא לו, מדבר, ואז איך זה נראה? כאילו, היא אומרת, הלווה, איפה הימים היו, איך מדבר אליי לפני החתונה? ולמה באמת? מה זה? לא, לא היה טבעי, הוא היה מדבר. צורה, כמו שאומר, על במות ישחק. שחק אותה. לא פשוט. כן. בוא עכשיו, כן, גם איזה מסביר את זה, על מלבים נתח את הנושא הזה, אל תדאג. אומר, עכשיו, למה צריך לגרש אישה? אנחנו נתקענו קצת עם הנושא הזה, אני מדבר קצת פתוח, אבל נתקענו עם הנושא הזה. הגמרא אומרת, חז"ל אומרים, אדם חייב לראות את אישה, אסור לאדם לשאת אישה בלי שיראה אותה. למה? כדי שלא יתחתן איתה וישנא אותה ויעבור על ואהבת לרעך כמוך. גם פה התורה אומרת לי, התורה בעד גירושין. מה זה בעד גירושין? ברגע שאדם לא אוהב את אשתו ולא רוצה אותה, גט, תן לה גט, תשחרר אותה, תצא מזה. אבל לחיות בכפייה ולהמשיך את החיים ככה, ברגע שזה השנאה מתגברת, זה חסרון, והוא עובר על ואהבת לרעך כמוך. הבעיה שנוצרה היום, כן, מה זה? זה הילדים, משפחה. ובשביל הילדים הוא לא רוצה להתגרש. אז אתה אומר, מצד אחד הוא לא חי טוב בבית, והוא גורם לשנאה, והוא עובר על ואהבת לרעך כמוך, מותר לו להסתדר ומותר להיפרד. אומר לך, לא, אבל יש פה ילדים, אז הוא לא נפרד. הוא לא הורס את הבית ומושכים את העגלה, ואז הוא מגיע למצבים יותר גרועים ויותר גרועים. בסדר? עכשיו, מה הסיבה של, עכשיו יש לנו שלוש דעות, גמרא בגיטין. המלבים פה מנתח את הסוגיה. יש לנו פה, כן, תביא אולי גמרא שבת, נזכר ממשהו. יש לנו פה ככה, גמרא בגיטין אומרת שלוש דעות. בית שמאי אומרים, אסור לאדם לגרש את אשתו עד שימצא בה ערווה דבר. אם מצא בה ערווה דבר, כן, אם לא מצא בה ערווה דבר, אסור לגרש אותה. בשום אופן לא. פשט הפסוקים. בא בית הלל ואומרים, לא, אפילו הקדיחה את תפשילו. מה? שרפה לו את האורז. הביתה. נאו. גט, בית הדין. בית הלל. רבי עקיבא. מה? מקל הרבה יותר מזה. לגיטימי מאוד. אפילו מצא אחרת. נאי מנה. בא לאשתו, אומר לה, גברתי, מצאתי יותר יפה. דבר דוגרי, פשוט ככה, מצא מישהי יותר יפה, אומר לה, ביי ביי. מה? הוא מגרש אותה, היא לא משאיר אותה, משלח אותה. נשאלת השאלה, מה קורה לרבי עקיבא? מה קורה פה? מה הפלא? אתה לא מבין את זה? הם התייחסו לאישה כאל חפץ. לא, לא, לא. זה לא חפץ, כל אחד עושה את התפקיד. סליחה שאני אומר לך, אדמו"ר מצאנז, יש לו שיחות ארוכות על זה. גבר הוא שר החוץ, אישה היא שר הפנים. רגע, רגע. והוא לא מציע לשום אישה להיות שרת החוץ ולהחליף תפקידים. הוא אמר, התפקיד של הגבר הוא לא קל, והוא לא מציע לשום אישה להיות המפרנסת ושהגבר יגדל את הילדים. יש כאלה שעושים את זה. זה לא חיים לאישה ולא משתלם לה. זה לא נכון, זה כל אחד יש לו את התפקיד שלו. אישה עקרת הבית, אישה היא שרת הפנים, וגבר הוא שר החוץ, וככה צריך העולם להתנהל, ומי שהופך את היוצרות, זה לא משתלם לאישה. אם עול הפרנסה ייפול על האישה והוא יגדל את הילדים, זה לא, לא כדאי לאישה. כדאי, לא כדאי לה את זה. שיהיה חי מישהו אחר. סוטה, סוטה. זה אני מבין. אבל להדיח כבשיל מה... נכון, תביא, אמרתי לך בגמר שבת. אני יודע מה כבודו אומר. לא, אני אביא, אז אני אביא. אבל מה? לא רוצים להגיד. גמר שבת, תביא רגע. אבל אם היא שרפה את האור וזה יגיע לך הביתה? כן, זה המלבים עומד על זה. למה בית... בהלכה כמו... העניין שהיא נותנת לך את האור הזה שרוף. אתה תוכל את השרוף, היא אוכלת את האור. אתה יודע שהשרוף... השרוף יותר טעים. השרוף יותר טעים. טוב. הפרסים בהתחלה שרפו את האור, עשו לי לטקס. בטח, מטפוח אדמה. אבל הרב היום אצל האברכים, זה לא עזר. אשתו של הרב מסיעי, הוא יודע. טוב, אז אנחנו עכשיו מסבירים את הדברים. המלבי"ם מסביר את זה בצורה נפלאה ביותר, את הגמרא הזאת. אומר המלבי"ם, ההסבר הוא ככה.
אומר, אומר כך, אומר, אני אסביר את זה בצורה. אתה יכול להיות יום שלם בחדר אחד או בבית סגור ולא יעניין אותך בכלל. למה? בכיף, אתה נמצא פה, יושב, לומד וזה, אין לך בעיה. אבל ברגע שיכריחו אותך ויגידו לך, אתה עכשיו לא יוצא מפה כמה שעות, אתה לא מסוגל לשבת דקה אחת. למה? כן. המצב ככה. כמו שימי בן גרה, יפה מאוד, הראיה חזקה מאוד, שימי בן גרה. אומר, זה מה שקורה פה עם אישה. לפי בית שמאי, ברגע שאסור לאדם לגרש את אשתו, אלא אם כן מצא בערווה דבר, חיי הנישואין הפכו להיות סיוט. אתה לא נותן לבן, אתה סגרת אותו מראש, אתה אומר לו, אסור לך לגרש את אשתך, אם היא צדקנית, אם אין בה בעיות של צניעות, או חס ושלום, היא לא סוטה, אתה לא תגרש אותה. אומר, החיים הפכו להיות סיוטיים. בזה שחזל מרשים לך לגשת אשתך איך שבא לך, אפילו מצא אחרת תנאי ממנה, החיים הפכו להיות נורמליים. אין להץ. זאת אומרת, אתה רוצה לגרש אותה? בטח, מי יגיד לך לא? הדלת פתוחה? אין בעיה. ואז אדם מרגיע את עצמו, אומר, סך הכל שרפה לי את האוכל, תירגע, לא קרה כלום, או מצא אחרת תנאי ממנה, אומר, אבל איך תדע מה יש מה שמה, משהו אחר. זה הסבר מדהים שהמלבי מסביר פה, אומר, אם החיים היו מתנהלים לפי בית שמאי, אי אפשר היה לחיות, זה לא ייתכן לומר, בסדר? עכשיו אומר, מה? אומר, אני אקרא את הלשון היקר של המלבים, אומר, משפטי השם אמת, רצה השם יתברך שבני ישראל יחיו יחד עם נשותיהם חיי רצון ולא חיי הכרח, ואם לא היה יכולת בידו לגרשה, היה כל אחד מתעונן על חייו, שבהכרח יחיה עם אישה שלא תמצא חן בעיניו, אבל כשיש לו יכולת לגרשה, כל זמן שלא תאבד את כל החן שהיה לה, תספיק למונעו מזה, בחושבו, שהיא מסחרת, גם היא לא תהיה טובה ממנה. וכל זמן שלא גירשה, בהכרח הוא חיי הרצון. כן? והוא אומר, ונסביר הדבר במשל קטן, אם יחרצו לאיש שישב בבית יום אחד לעונש יחשב לו, אבל אם מרצונו יושב כלו בבית כמה ימים, תחשב לו לעונג ונהת. העריך בזה הבן אישך יש לו ספר, קונטרס חיקרי לב, בסימן ו, והעריך בנושא הזה להסביר גם כן את הסגנון של הדבר הזה. עכשיו, יש לנו רבי עקיבא, אפילו מצא אחרת נאה מנה, יש לנו גמרא במסכת שבת. מסכת שבת עד שבא רבי עקיבא. כן, יש לנו גמרא שאסור לנידה, שולחן ערוך פוסק את זה בהלכות נידה, בסימן, זה סימן קוף צדיק אי בהתחלה. האם לאישה שהיא לא תאורה מותר לה להתאפר? אז הגמרא אומרת שבהתחלה היו אומרים שאסור, עד שבא רבי עקיבא ואמר שמותר. מה זה עד שבא רבי עקיבא? מאיפה הוא בא? מה עד שבא רבי עקיבא? אומר, אם כן אתה מגנה את האישה על בעלה, שהיא לא תתאפר בימים האלה, אתה מגנה אותה על בעלה, לכן הוא בא והתיר. רבי עקיבא התיר לאישה, ומרן פסק את זה בלשון כזה, בקושי התירו לאישה להתקשט בימי נידותה. שכן אורך ככה כותב, בקושי התירו. אומר, מה זה עד שבא רבי עקיבא? אז ראיתי פה פירוש נפלא. אומר רבי עקיבא, אומר, עד רבי עקיבא היה צניעות. שלא היו הגברים מסתכלים על נשותיהם, אפילו על האישה שלא היו מסתכלים. אז זה לא משנה הרבה, מתקשטת, לא מתקשטת, זה עניין אישי שלה. זה לא היה בשביל הבעל כל כך. עד שברבי עקיבא וראה את ירידת הדורות, וראה שהגברים התחילו להסתכל על האישה שלהם, אז אמר, אם אתה לא מתיר אותה להתייפות, להתקשט בימי נידותה, אתה גורם שהיא תתגנה על בעלה. זה מה שבא רבי עקיבא. רבי עקיבא ראה את ירידת הדורות. מה ירידת הדורות? שהגברים מסתכלים על נשותיהם שלהם. זה הגמרא בשבת דף סמך דלת. שהגמרא אומרת שהיה מעשה בחסיד אחד, נכון? הנה, קראתי זה. זה גמרא סמך דלת עמוד ב' בבמי אישה. חשבתי שזה שמה, זה פה, בדיוק נפתח פה. אמר, כן, אומרת הגמרא, והדבה בנידתה, זקנים הראשונים אמרו, שלא תכחול ולא תפקוס ולא תתקשט בבגדי צבעונים, עד שבא רבי עקיבא ולימד, אם כן אתה מגנה אותה על בעלה, ונמצא בעלה מגרשה, כמו שהוא לשיטתו, אפילו מצא אחרת נאה ממנה.
אלא מה התעמוד לומר והדבר בנידתה? בנידתה תהיה עד שבוא במים. אז מה ההבדל בין זקנים הראשונים עד שבא רבי עקיבא? אז המפרשים מפרשים פה שרבי עקיבא בא, זה מה שהיה. וזה גם גמרא פה למעלה, שהיה חסיד אחד, גם גמרא בשבת, שאשתו הייתה גידמת, נכון? והוא לא ידע מזה בכלל. עד שבא, שמתה, בלוויה, על המיטה, ראה חסר ליד. הוא אומר, סליחה, איפה היד שלה? אמרו לו, לא ידעת שהתחתנת? זה היה ככה, צניעות שלא ידעו בנשותיהם. מה אומר? זה לא חייב להיות, לפעמים. נכון. אה, כתוב. מעשה שהיה ככה היה, אני מספר, תראה, יש דברים שאי אפשר לספר רק אחרי שנפטרים אנשים. היה הרב הגדול, הרב מנצור בן שמעון, הרב השלום. הוא התחתן עם אישה, והיא הייתה צולעת, בעיקר. עכשיו, שהיא באה, בפגישות ראה אותה הכל, ורגיל. עכשיו, כמה עשו פגישות וזהו, הוא אומר, רוצה להתחתן איתה, אבל לא ידעו אם הוא קלט את התמונה או לא. אז היא צלעה בכוונה, כאילו חזק, כדי להראות לו, והוא כאילו לא שם לב ואומר, הכל בסדר. אז אמרו, הוא לא מבין עניין, מה קורה פה? אז דיברו איתו דוגרי, אמרו לו, אתה יודע, היא צולעת. הוא אומר, כן, אני יודע. כן. כל הבנים שלו יצאו תמיד החכמים, כולם, זה כמו נושא אלישה לשם שמיים. היא הייתה בת של רב גדול, לא? זוכר. גמרא בברכות, סמך, כן. יש עניין שהיא תראה יפה, חן, מציאת חן. מציאת חן זה לא אומר שהיא יפה, זה אומר שיש לה חן. חן זה לא יופי. חן זה בעברית חמודה, בעברית. כן? זה לא אומר שהיא יפה. אישה יפה זה צרות, אתה יודע. כל יום הוא צריך להחביא אותה בקופסה. כל אחד רואה את זה בצורה אחרת. בעיניו זה חמודה, בעיניו זה מוציא לחיים, בעיניו יפה. בדיוק. נגמר, בעזרת השם. כל אחד רואה את זה בצורה אחרת. אבל כשהמציאת חן הולכת, אז הולכת. השם ירחם על עם ישראל. בעצם, בוא נסכם. מה? זה הלך מישהו המכיר. הלך אבל ילדים. מה? רצה מישהי, נעם אשתו, זרק ולהדביק לה את הילדים שלו, הלך להם. אז אני יש לי סיפור הזה, הרב כץ, כן, אבל תדע לך שזה סתם שקר, זה הכל כלפי חוץ. אשת נעורים קליטים, מה יש הפסוק אומר? אשת נעורים זה הדרגה הגבוהה ביותר. יש לנו, יש מקרים שלא. האריזל פה בשער ספר הליקוטים באריזל, מעריך פה מה זה יפה, אומר שאדם שלא מסתדר עם אשתו ויש בה מריבות כל הזמן והכל, סימן שהיא לא בת זוג שלו, ויגרש אותה. עכשיו זה בהלכה נפסק שאישה ראשונה לא מגרשים כל כך מהר, במזבח מוריד עליו דמעות. זה לא פשוט בכלל, אבל רבנו אריה, מערכו, היה לו סיפור, מערכו התחתן עם אישה ראשונה שלו, היא לא הייתה טובה בשבילו, והוא סבל ממנה סבל מר, ומערכו, והאריזן אמר לו, היא לא בת זוג שלך ותגרש אותה. ורק האישה השנייה שלו הייתה אישה שבת זוג שלו. כן? עכשיו, בדרך כלל זה עובד ככה, בדרך כלל. שמשל למה דבר דומה, אני הכרתי הרב, היה צדיק אחד, הרב כץ בבית שמש, הוא היה איש רוח הקודש. הכרתי בן אדם שאשתו היה לה בעיה נפשית, באמת, קצת בעיה נפשית, קצת, לא הרבה, קצת. לא נכנס לפרטים, בסדר? היה לה בעיה נפשית, אין ספק בזה. והוא התגרש ממנה. כשהוא בא לרב להתייעץ איתו על הגירושים, הוא אמר לו שלוקחים דג חי ומתגנים אותו במחוות, הוא קופץ. נכון? קופץ מהמחוות, למה? קבל קביעות. אבל הוא לא יודע שהוא קופץ, שהוא נופל לתוך האש. הוא בורח מהמחוות, אבל הוא נופל לתוך האש. הוא רמז לו ואמר לו, אתה בורח מאישה ראשונה שיש לך בעיה איתה. אתה לא יודע לקראת מה אתה הולך לפעם הבאה. וככה היה, הוא התחתן עם אישה שנייה, השם ירחם, עשית מרחה לגמרי. בקיצור, לא משנה. אבל התגרש עוד הפעם, בטח. זה לפעמים, לא, אי אפשר, אין בזה שחור לבן. לפעמים אדם בורח מבעיה קטנה, נכנס לצרה יותר גדולה. הפסוק אומר, אשת נעורים קליטים מאיש, אני מכיר אנשים, מדברים הרבה, שהיה לאדם אישה שהם היו רבים הרבה, באמת, אשת נעורים היו רבים, היה מריבות, היה זה. אחר כך היא נפטרה לימים, היה עשרות שנים, והוא התחתן עם אישה אחרת. ואישה השנייה שלו כמו כפפה ליד, לא עושה לו צרות, אף פעם לא רבים.
כל הזמן, והשלט לא עושה לו. והוא אומר לי, תדע לך, היא כלום לעומת האישה הראשונה. האישה הראשונה הייתה הרבה יותר טובה. הוא אומר, היא לא עושה לי שום רע, רק טוב, אבל אין על האישה הראשונה. איך הוא אומר לי? אי אפשר להבין את זה. זה חז"ל אומרים, אשת נעורים כי תימאס, שמרחם. כל הגורשות היום, מה שלא יהיה, הראשונה יהיה טוב. כן, זה סתם. כמעט. חוץ ממקרה אחד שמייעצים להתגרש מאוד מהר, זה מקרה של קמצנות. בעל קמצן, אין מה לעשות איתו. זה פשוט יום אחד קודם להתגרש. אי אפשר לשרוד עם זה. קמצנות זה מחלה קשה שאי אפשר לשרוד איתו. אין מה לעשות. אלא אם כן, להגיע למצב של אין היא ניזונת ואין היא עושה. שהיא עושה לבעלה חשבון נפרד, יש לה חשבון לבד והיא חיה לבד. זה מסגרת כזאת היא עצמאית בתוך הבית. חז"ל מעודדים את זה ונותנים רשות לאישה לעשות את זה בלי רשות הבעל. אין היא ניזונת ואין היא עושה. יש רשות לאישה לומר את זה לבעלה. איך מעודדים את זה על הרעים? מעודדים. חז"ל מעודדים את זה. אין היא ניזונת ואין היא עושה. היא אומרת לבעלה, חד סטרי, הוא לא מוכן לזה. היא אומרת לו, פתחתי חשבון לבד, אני עובדת והכסף שלי, ומהיום חצי חצי פה. גז, חשמל, זה הכל חצי חצי. אישה יכולה לצאת את זה לבעלה בהכוחה. למה חז"ל מעודדים את הפירוק הבית הזה, תקרא לזה במרכאות? כי גבר קמצן אי אפשר לשרוד איתו, אי אפשר לחיות. חז"ל דאגו לאישה כזאת, ודאגו לה שהיא לא צריכה להתגרש, והיא ככה היא שורדת חיים בתוך הבית. מה? גבר קמצן זה מחלה. זה בעיה. הוא הולך איתה, בסופר, תקני ולא תקני, זה סיפור, אין אי אפשר לחיות עם זה, זה לא, אי אפשר לחיות עם זה. גבר קמצן זה הדבר הכי גרוע בעולם, וזה הדבר היחיד שמעודדים גירושים במקרה כזה. אין פתרון לזה, אין פתרון לזה. אין תיקון. מה, לקמצן? אין תיקון. אבל קמצנית מה? זה ברכה. הרווחת, הרווחת. מה? לא אמרתי, לא דיברתי על זה, נכון? לא אמרתי. אני לא אמרתי, אני את ה... דיברתי על זה. לא דיברתי על חיים בזבזנות, לא דיברתי על אנשים שלא יודעים לחיות. דיברתי על קמצן, קמצן. קמצן זה לא פשוט. אין לך, אל תקנה. אין דבר כזה. יעשה חובות? אין דבר כזה. יאללה. יש כאלה. לא, לא, לא. הוא מגייס הכרטיס של הבעלה. זה עוד מחלה שיש, הבעיה אומר את זה, לא לתת לאישה ויזה וצ'קים. תדע לך שאתה נותן כסף לאישה כל יום 200-300 שקל, זה גם ברכה. היא מרגישה שאתה נותן לה. ככה אתה בכלל אומר, היא לא מרגישה כלום. היא הולכת למסופר, מעבירה את הכרטיס. היא לא מרגישה שבעלה נותן לה. זה מעלה להרגיש את זה. תן לה מזומנים, תן לה. כל כמה ימים תן לה 1,000 שקל, שהיא תרגיש את הקשר ביניכם. אתה נותן לה כסף, וזה שאתה לא נותן לה כסף, והיא מגייצת את הכרטיס, איבדת את הכימיה, זה גם חסרון. פעם אישה הייתה מקבלת מבעלה כסף, היום איבדו את זה, מה עשינו בזה? מה אני אקבל מאישה? אנשים... גם מקבלת גם ויזה. בסדר, בסדר. זה הכי טוב. יהיה טוב, יאללה. אבל בוא נסכם שזיווגו של אדם לפי מעשיו, פירושו, כל החיים, הקשר עם האישה תלוי לפי מעשיו. וככה מביא הרב הידע, הוא אומר, זה פסוק מפורש, אני לא זוכר איפה הפסוק בנביא, שהאישה זה המראה של הבעל. זאת אומרת, שברגע שאשתך עושה לך צרות, סימן שאתה כלפי בורא עולם לא בסדר. אתה צריך לחזור בתשובה. אז זיווגו של אדם, זיווגו של אדם לפי מעשיו, זה לא רק החתונה, זה כל החיים. אם אשתך מתהפכת עליך, זה לפי מעשיו. זיווגו של אדם לפי מעשיו, זה כל החיים זה מתנהל. לא חייב להיות רק בחתונה. מובן? ככה הכל מסתדר. טוב. שלא יהיה ספק שיש כלל ושיוצא מן הכלל. והשם ירחם על עם ישראל. היום הזוגיות הפכה להיות בעייתית מאוד, מורכבת מאוד, ולא פשוטה בכלל. עד שאפשר לומר שכל זוג שחיים היום ביחד, זה נס. כן. לא פשוט היום, לא פשוט. אין חוכמת חיים היום. החוכמה זה להעלים עין כמה שאפשר. כן. לא כולם מבינים את זה, בני, לא כולם מבינים. מה? לא? אתה צודק, אבל לא כולם מבינים. לא שומע, לא חנך? נכון? לא מסוגל לחנך?
לא מצווה להכריח אשתו. לא, בסדר, כאילו לעשות כאילו לא ראית, ואז כאילו שלא תתעצבן. מה יצא לך אם תתעצבן? מה יצא לך אם תכעס? צחק אותה, לא ראיתי, לא ידעתי. קיצור, יש גבול לכל דבר, והכל מורכב, והשם מרחם על עם ישראל. לא פשוט, לא פשוט המצב היום. הרבי מלובביץ' אמר מפורש, שהבעיות של שלום בית שיש בדור האחרון, זה בגלל הרוחיים הקדוש מה שהוא אומר, לא בגללו, אלא הכוונה, הרוחיים אמר שהם חלקים את ששת ימי בראשית, את ששה ימים לששת אלפי שנה. והרוחיים הקדוש אצלו היה מנחה קטנה. זאת אומרת ככה, אנחנו נמצאים באלף השישי. זה יום שישי. ואצל הרוחיים זה היה, כן, אנחנו היום נמצאים 219 שנה לסוף העולם, נכון? לסיום האלף. ממש. אז אתה תחלק את זה עכשיו לפי שעות. כל 100 שנה כמו שעה, דוגמה, כן, נכון? פחות או יותר, 80 שנה, 12 שעות זה 80 שנה כל שעה. עכשיו, אנחנו נמצאים ב-200 וזה, זה אומר שאנחנו נמצאים עכשיו במנחה קטנה כבר, נכון? אנחנו נמצאים בזמן שמנחה קטנה לפני סוף העולם. ואצל אורחיים הקדוש, זה היה לפני 300 שנה, זה אחרי חצות היום, הוא דיבר על זה. שהרוחיים שהגיע חצות היום של יום שישי כבר, שהמשיח צריך להגיע, חיכו לו, כי בשמיים מתחיל משעה חמישית ההערה של התגלות המשיח, התגלות של שבת. אז גם פה, אומר, אנחנו הגענו למנחה קטנה, וכתוב בהלכה שצריך להיזהר משלום בית בערב שבת לקראת תשקיעה, למה? מזיקים לבואו בין השמשות, אמרו אותם, פתגם על זה. יש לחץ בבית ויש זה, שאדם צריך לדעת שזה זמן מיוחד. אומר, בגלל זה הרבי מלובביץ' אמר, לכן הדור שלנו יש בו הרבה בעיות של שלום בית, בגלל הדבר הזה. שאנחנו הזמן הזה של מנחה קטנה לפני שבת, ואז יש את כל התיקונים, הכל לא פשוט, כן? זאת אומרת, דברים צפויים ולא ברורים, בסדר? מה עוד יש לנו? מה שכן אני ראיתי, ואני לא זוכר עכשיו היטב, יש בספר יוסיפון איך הוא מספר על הסיפור של הגירושין. ביוסיפון הוא מתאר את העניין של הגירושין, הרי זה היה בזמן שמאי והלל, ופחות או יותר הוא היה בזמן קצת אחריהם, הוא מספר איך היה הגירושין אצלהם, ואני לא זוכר עכשיו, חבל, לא רשמתי את זה, אולי רשמתי באיזה מקום אחר, אני לא זוכר עכשיו. הוא מתאר את זה פיזית איך זה היה אצלהם, זה מאוד מעניין לראות את זה. איך היו מתגרשים באותו תקופה. אני עכשיו לא זוכר. אני חושב שכמו בית שמאי יש רק רבה ערבה דבר, כמעט בטוח, אבל אני צריך לזכור עוד הפעם. טוב, זה חשוב שרושמים דברים. טוב, נחזור לעניינים שלנו. אז הקשנו את תחילת הפרשה עם סוף הפרשה בשביל הדבר הזה. טוב, עוד יש לנו פה, יש פה עוד בפרשה שלנו. כן, סוף שיהיה שונא אותה. בגלל שהוא התחיל עם האישה הזאת באהבה גדולה. ובחשקה גדולה עם האשת יפתוה, לכן סוף שהוא ישנא אותה. זה מה שהתחלנו לומר, וזה מה שהמלבים התחיל להסביר לנו פה בעניין הזה. עכשיו, לכאורה, התורה התירה לו. ואם התורה התירה לו, למה שהוא יקבל עונשים על זה? יצא לו בן סורר מורה, וסוף הוא שונא אותה. אז יש במפרשים פירוש נפלא בזה, בעלי המוסר, בית הלוי אומר, פירוש נפלא, אומר, אדם שעובר עבירה, בלי לחשוב הרבה ובלי לתכנן הרבה, התיקון שלו יותר קצר. אבל אדם שתכנן לעשות עבירה, זה חסרון גדול מאוד. לכן רואים שגנב משלם כפל, מה שאין כן גזלן לא משלם כפל. למה? למה ש... אומר, גנב מתכנן את הגניבה. לא, הוא לא עושה את זה בבת... הוא לא גזלן. גזלן זה זבנג אחד, גמרנו. אבל גנב מתכנן. תכנן, לאיזה שעה, לאיזה זמן, ומתי נמצאים, נמצאים. התוכניות שלו, יש לו הרבה זמן לחשוב, הוא תכנן לעשות עבירה הרבה זמן, וזה חסרון גדול. גזלן, הוא עשה עבירה בזמן קצר. הוא לא חטא כל כך הרבה זמן שהוא תכנן את זה. לכן גנב צריך שלם 4 ו-5, ושאיקן גזלן לא. אומר גם פה, באשת יפתוה, התורה נותנת לו 30 יום לחשוב. תחשוב על הצעד שאתה עושה. למה אתה עושה מעשה שכזה? ואם כל ה-30 יום עדיין הוא ממשיך בדרך שלו, לכן הוא מקבל עונש על הדבר הזה. למה? כי היה לו זמן לעכל ולחשוב, והוא בכל זאת המשיך. ולכן גם זה החיסרון אצל עמלק. עמלק זה חיסרון גדול אצלו שהוא תכנן. מתי עם ישראל עייפים וחלשים,
וישר קרחה בדרך, הוא חיכה לזמן, לעת מצוא שאפשר לתפוס אותם שהם בדרך והם עייפים וקשה להם, ואז הוא בא להילחם איתם. זה לא, זה סוג העבירה מתוכננת. אדם שעושה עבירה מתוכננת זה חסרון גדול. זה יש רמב״ם על זה, שזה חסרון גדול לאדם שהוא עושה עבירה במחשבה. הוא אומר כי המחשבה, זה, במורה נבוכים הוא כותב את זה, זה המקום הכי גבוה באדם, הכי מקודש. ואם אדם פוגם בזה, אז הוא פוגם בעצם הנפש הרבה יותר מהמעשה. גם במעשה, בלעומת המחשבה, המחשבה יותר קרובה לנפש. ככה הוא מביא. ויש לזה ראיות לדבר הזה, זה עריכות גדולה. ובעל התניא כותב בלקוטי תורה, שמחשבות זרות של צדיק פוגמות יותר מעבודה זרה של יהודי פשוט. כמה שאדם יותר גדול וכמה יותר מהותי ופנימי, אז הפגם במחשבה הוא פגם הרבה יותר גדול. לכן בתניא יש חידוש גדול, באיגרת הקודש, סימן כף ב' בסופו. אומר, אם אסור לדבר לשון הרע על השני, לחשוב עליו רע על אחת כמה וכמה. כי הוא אומר, אם זה בדיבור, במחשבה זה פוגם יותר. אז כשאתה חושב רע על השני, אז זה חסרון, פוגם בנפש יותר. זה הרמב״ם ככה מסביר את ערעור העבירה. כולם מפרשים אחרת. גם הרמב״ם בעצמו בספר שלו במשנה תורה מסביר אחרת. רש"י מסביר מכחיש בשרו. רש"י. בקידושין. מה הוא מסביר? לא מכיר רש"י כזה, אני רוצה לראות את זה, מעניין. ברש"י בקידושין אומר מכחיש בשרו. ברור, ברור. נכון? אבל לא, אבל יש איזה מחלוקת, כמה הסברים בזה, טוב? כן, אמרנו. אבשלום ואדוניה. מעכה, מעכה ו... מה שהיא אומרת, כחיש בשרו, אני צדקתי, אה? הכל בסדר. אה? לא, הרורי עבירה, רש"י אומר, תאוות נשים קשים להכחיש בשרו יותר מגופו של אותו מעשה. לא, אז בעל התניא מסביר את רש"י יפה. בוא, אתה רוצה לשמוע הסבר אחר? חז"ל אומרים על מצרים, כור הברזל. הוצאתי אתכם מכור הברזל, נכון? מה זה כור הברזל? שאתה לוקח ברזל, מתיך אותו בכור, ואז הסיגים יוצאים ממנו, ואז הוא הופך להיות ברזל נקי. והפסוק אומר, מצרף לזהב וכור לכסף, ואיש לפי מה הלאה לו. נכון? איך מזקקים זהב כסף בכור? שנשאלת השאלה, שואל בעל התניא, זה כור ממש, במצרים זה הכור הברזל? הם נפלו שם לממתת שערי טומאה, לא ככה? איזה כור, איזה ברזל? התלכלכו שם, הפכו להיות פסולת אולי, מה כור הברזל? שאלה עצומה. איך הקדוש ברוך הוא קורא למצרים כור הברזל? מובן השאלה? אומר בעל התניא יסוד עצום בתורה אור פרשת שמות, זה אומר יסודי מאוד. אומר דבורה עוקצת ומתה. אומר אדם שלא עשה עבירה, הוא מדמיין כל היום מי יודע איך זה כיף לעשות עבירה. ולכן הרהורי עבירה קשים מעבירה. אבל אדם שעשה עבירה, הוא יודע זה שקר ובולשיק והכל באיזה סתם שטויות. זה נכון. אדם שאמר בזה שישראל היו במצרים ועשו את כל התועבות, ידעו זה שום דבר. אומר, הייתי שם, אני יודע את השטויות האלה, וזה שום דבר. אדם שלא עשה עבירה מימיו, הוא מדמיין מי יודע איזה כיף זה לחיות כמו גוי ולעשות עבירות. מי יודע איך זה כיף. אבל אדם שעשה את זה, זה כמו דבורה שעקצת ומתה. אומר, נכון שישראל במצרים התלכלכו והפכו להיות במיטת שערי טומאה, אבל הם ידעו שזה שקר. ידעו שזה שקר. ידעו שזה שום דבר. אומר, וזה סוד, הרהורי עבירה קשים מעבירה. אדם שעשה עבירה יודע זה שום דבר, חבל על הזמן. אבל אדם שלא עשה עבירה מימיו, הוא מדמיין דמיונות, מי יודע איזה כיף זה לעשות עבירות. פלא פלאות. זה הפירוש ברש"י. תאוות נשים קשה להכחיש את בשרו יותר מגופו של אותו מעשה. אדם שעשה עבירה יודע זה סתם, זה שקר. אבל אדם שלא עשה עבירה, מדמיין, הוא מי יודע איזה כיף זה. זה סתם דמיונות. לכור הברזל, כי כמו דבורה עוקצת המתה, אומר בזה שהם עשו עבירות, הם ידעו שזה שקר הכל. היום בדור שלנו זה ממש בחוש. היום זה בעלי תשובה, אנשים היו בצד השני,
והיו בעולם הגיהינום לגמרי, חיו כמו גויים לכל דבר, ולא יודע איך לקרוא לזה. יודעים לך, זה לא חיים, זה שקר, אין לאדם שום תועלת בזה. בא לה, בשביל לחיות פיזית בעולם הזה, שהתורה שלנו זה חוקים ומשפטים צדיקים, זה כדי לחיות שאדם יהיה לו חיים רגועים, שקטים, שלווים, שומר תורה ומצוות, לא בשביל לקבל גן עדן בשמיים, לא בשביל זה, בשביל לחיות פה, להיות, לא לחיות בגיהינום בכדור הארץ, אז אדם שומר שעות תורה ומצוות, אבל אם אדם חי כמו בחיי הפקרות והללות, החיים שלו לא חיים פיזית, לא שלום בית, לא חינוך ילדים, הוא עצמו לא מרוצה מעצמו, לא חי עם עצמו, משוגע כל היום, רודף אחרי דבר שאין וכו'. אז היום זה ממש בחוש. כי האנשים היו, רואים את הצד השני, ועוזמים לך, זה לא חיים, זה לא נורמלי בכלל. אבל פעם זה היה ניסיון, כאילו, מי יודע מה, איזה חיים לגויים, יש חיים מאושרים. היום זה יודעים שזה שום דבר, והכל הבל אחד גדול, כן? התורה, כמה פנים לפנים יש לה, בכל מיני צורות ואופנים. רבי חנניה בן עקשיא אומר, סגודיל תורה ויאדיר.